שהקדוש ברוך הוא ישתבח שמו ויתעלה לעד, הניח את האדם בזה העולם. ודאי שהאדם לא בא לעולם הזה כדי לאכול ולשתות, לישון. זה מעשה בהמה. זה גוף בהמי. בן אדם אוכל, בהמה אוכלת, בן אדם שותה, בהמה שותה, בן אדם ישן, בהמה ישנה. בן אדם מביא ילדים, גם הבהמה עושה את זה, בהמה, אדם מת, גם הבהמה מתה. העיקר והחלק הנכבד של האדם זה הנשמה שבאדם. אלוהי, נשמה שנתת בי טהורה, אתה בראתה, אתה יצרתה, אתה נפחתה בי, אתה משמרה בקרבי ואתה עתיד וכולי. ומותר האדם מן הבהמה אין כי הכל הבל. לבד הנשמה הטהורה שהיא עתידה לדין דין וחשבון. הגוף הזה רבותיי הוא בסך הכל מלבוש לאדם במשך ימי שנותיו בעולם הזה. ביום אחד הוא צריך להשיל את הלבוש הזה ולעבור לעולם שכולו טוב, ושם לתת דין וחשבון על כל מעשיו שעשה במשך ימי חייו, ואז מקבל את שכרו, הנה שכרו איתו ופעולתו לפניו, או חס ושלום להפר גם צריך לפעמים גם כאלה בר מינן שצריכים להיענש. אין מה לעשות, זה העולם שלנו, באנו לפה להתמודדויות. ההתמודדויות של בני האדם בעולם הזה, הן לא זהות. זה יש את הניסיונות שלו, ולזה יש את הניסיונות שלו. ומה שקשה לאחד, קל לשני, מה שקל לאחד, קשה לשני. אף אחד לא יכול לבוא ולקחת את משהו ששייך למישהו אחר. לעולם לא. ניסיון שלך זה ניסיון שלך, ניסיון שלי זה ניסיון שלי, ולפעמים אתה אומר, זה קל. לך זה קל, בשבילו זה קשה. זאת אומרת שמודדים בשמיים את האדם לפי מה שהוא אדם. הניסיון שלך יהיה לפי מי שאתה, לא לפי מי שהוא, לפי מי שאתה אדם. אחד נמצא בסביבה כזאת, אחד גדל בסביבה אחרת, אחד גדל מנטליות כזאת, אחד גדל מנטליות אחרת. כשם שפרצופיהם שונים, כך דעותיהם שונות. כל אחד יש לו את הדעה שלו, וכל אחד יש לו את המחשבות שלו, וכל אחד יש לו את הרגשות המיוחדים שהוא פיתח באזור המחיה שלו. כמו שהטעמים שהאדם אוכל, זה אוהב חמוד, זה אוהב מתוק, זה אוהב חריף. אפשר לקחת בני אדם ולתת לזה רצפט קבוע. חריף זה טעים. תגיד לי מישהו חריף, אומר לך, אתה משוגע. תגיד לאו מתוק, אומר לך, השתגעת. תן לספרדי לאכול אוכל מתוק, מתעלף. תן לתימני לאכול אוכל לא חריף, מתעלף. תן למרוקאי לאכול אוכל מתוק ולא חריף, מתעלף. כל אחד, זה אינדיבידואלי לכל אדם בפני עצמו מה שהוא אדם. ולכן, אני אף פעם לא צריך למדוד את עצמי ביחס למישהו אחר. אף פעם לא. אתה מודד את עצמך ביחס אליך. בשבילי נברא העולם, בשבילי, בשביל שלי, במסלול שלי. לך על הקו שלך. אל תנסה להסתכל על אף אחד. אחד הבעיות הגדולות ביותר, דיברנו על זה גם בשורים קודמים, שאחד הבעיות הגדולות זה שאדם נסה להיות מישהו אחר. אל תנסה להיות אף אחד. אל תנסה להיות אפילו הרב עובדיה, אבל תנסה להיות בבא סאלי. ללמוד מהם כן. איך שהם עמלו, איך שהם תרחו, איך שהם... להעתיק, אני לא מנסה להיות... להעתיק מישהו אחר כדי להיות הוא. לא, אני לא יהיה הוא בחיים. אני יהיה אני. אבל אני עם היכולות שלי ועם אותם דברים שהשם מועיד לי. ואז כשאני עושה את זה, רבותיי, אני מגיע לשלמות שלי. אתם יודעים, חז"ל אומרים, צריך מאוד להיזהר בזה. אדם שאומר לחברו, הוא רוצה להיפרד ממנו, אומרת הגמרא, אל יאמר לו לך בשלום, אלא לך לשלום. למת בר מינן אומרים, לך בשלום. למת אומרים לך בשלום. לחי אומרים לך לשלום. הסביר המהרש"א, מה ההבדל? לך בשלום, לך לשלום. אומר המהרש"א, לך לשלום, לך לשלמות שלך. והגמרא אומרת, שהרי יתרו אמר למשה רבנו, לך לשלום, הלך ונתעלה. דוד המלך אמר לבן שלו, אבשלום, לך בשלום, והלך ונתלה. נתלה בשערו ומת. ככה הרגו אותו. אתה רואה שהאמירה הזאת, לך בשלום, היא לא טובה. לך בשלום זה לך, לשלום, לך לשלמות שלך. למת אי אפשר להגיד לך לשלום. מה לך לשלמות שלך? הוא גמר. הוא כבר לא פה. לך בשלום, לך באותה שלמות שבנית לעצמך. מה שעשית זה מה יש לך. אין לך יותר. זאת אומרת, רבותיי, שבאמת אני בעולם הזה אמור להגיע לטופ. אני צריך לשאוף אל הגבוה ביותר. נכון שאני לא צריך להילחץ. אתם יודעים, הלחץ לא מוביל לדברים טובים. לחץ הוא לא טוב. צריך להיות רגוע ושלב, אבל מצד שני, להיות החלטי, ללכת עם זה עד הסוף. כשאנחנו מסתכלים, רבותיי, על אברהם אבינו,
אברהם אבינו בחיים שלו לא ניסה לחכות אף אחד, לא את אבא שלו, מה שבדרך כלל בטבע האדם לחכות את אביו ואת אמו. כל ילד מחכה את אבא שלו. אברהם אבינו הסתכל שאנשים, אבא שלי, מה אבא שלך? אבא שלך נכון, הוא אבא שלך. אבל אם הוא מתנהג לא טוב, מה שייך שאני אלמד ממנו? אני לא צריך ללמוד מאבא שלי. יש אומרים, מה קרה לך? כיבוד אב ואם. אני מת על זה, כיבוד אב ואם. לוקחים פסוק מהתורה ועושים זה מה שרוצים. מה זה כיבוד אב ואם? כיבוד אב ואם, הגמרא אומרת, מסכת קידושין. אומרת הגמרא, למה כתוב בפסוק, איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותי תשמורו, אני אדוני. מה הקשר? כיבוד אב ואם לשבת. איש אמו ואביו תיראו, ואת שבתותי תשמורו, אני אדוני. כמו שתגיד לי, איש אמו ואביו תיראו, ואל תאכלו חזים. מה הקשר? מה החיבור? אומרת הגמרא, זה לא נכתב סתם. הרי שהיה אביו, בא אליו בגזירת כיבוד אב, ואומר לו, אני אביך, אתה חייב בכבודי, לך, תדליק את המזגן בשבת, תדליק את האור, תעשה לי קפה על הפינג'ן. אולי הייתי חושב שישמע לו. אבא אמר, לגזירת כיבוד אב. אומר הקדוש ברוך הוא, ואת שבתותי תשמורו, אני השם. מה זה אני השם? אם אבא שלך אומר לך לחלל את השבת, אל תשמע לו, שאומר לך, אתה חייב בכבודי. למה? אני השם, אתה ואביך חייבים בכבודי. נכון שאתה חייב בכבוד אביך, אבל אבא שלך חייב לכבד אותי, וגם אתה. מי יתיר לאבא שלך ללכת נגדי, ואתה תשמע בקולו? גם אבא שלך פושע פה, אל תשמע לו. אל תגנה אותו, אל תבזה אותו, אבל אל תשמע לו. אני לא אמור ללכת אחרי אבא שלי ולא אחרי סבתא שלי. אני אמור ללכת אחרי ציווי התורה. אני לא שומר תורה ומצוות בגלל שאבא שלי שומר תורה ומצוות. ואם אבא שלי לא שומר תורה ומצוות, אינני שומר. אין שום קשר. אברהם אבינו היה יחידי. אבא שלו לא שומר תורה ומצוות, וזה רחוק משם. שאלו אותי, היה תורה ומצוות אז? לא. אבל היה שבע מצוות בני נוח. ובתוך שבע מצוות בני נוח יש איסור. בתוך שבע מצוות, אמרנו כבר כמה פעמים מה זה שבע מצוות בני נוח. זוכרים? א', ב', ג', ד'. א', עבר מן החי. אסור להם לאכול עבר מן החי לבני נוח. אסור לו לקחת עכשיו פרה, באמצע שהיא חיה לחתוך לה את הרגל, לשים אותה על האש. צריך לשחוט אותה לפני כן. למה אם אוכל אותה עבר מן החי, שרים דאורייתא. בין לבני נוח, בין לישראל, זה אסור. ב' ברכת השם. אסור להם חס ושלום לקלל כלפי מעלה. זה עוון חמור. ג' גזל. אסור להם לגנוב. בן נוח שעבר על גזל, חייב מיטה. שווה פרוטה חייב מיטה. פחות משווה פרוטה אפילו. ד' דינים, הם חייבים להעמיד לעצמם דיינים, אמנם לא אפיל תורה, שיש להם בתי דינים. עוד שלוש עבירות החמורות הידועות לנו, עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. סך הכל שבע מצוות בני נוח. זה חייב כל גוי מאז בריאת העולם. והגמרא מביאה פסוקים. מאיפה למדנו שאסור לבן נוח להיות עם, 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 עם אשת איש או בכל העריות שהתורה אוסרת, אין להם את כל העריות שלנו כמובן, אז הגמרא אומרת, ודבק ואשתו והיו לבשר אחד, דווקא דבק באשתו ולא באשת חברו. מאיפה אני יודע שבן נוח אסור... כן, לוי. מאיפה אני יודע שבן נוח אסור ללכת עם זכר? אתם יודעים שלבן נוח גם אסור ללכת עם גבר עם גבר. מצד הגאווה זה אפילו נגד בני נוח, שתדעו את זה. שנאמר, ודבק ואשתו והיו בבשר אחד, יצאו בהמות וחיות שלא נהיים בשר אחד. אם אדם יהיה עם סוס, יצא לו חצי סוס, חצי בן אדם? לא יצא, נכון? אז אין דבר כזה. גבר וגבר יצא משהו? לא יצא כלום? איסור דאורייתא. זאת אומרת, רבותיי, גוי חייב שבע מצוות בני נוח. וזה גם כן תיקון טעות שהרבה אנשים לא יודעים מה זה. חסיד אומות העולם. בהגדרה הרחובית, חסיד אומות העולם, זה גוי שעזר הרבה ליהודים. זה במושג היפה של הממשלה, זה מאוד יפה. אבל זה לא המושג ההלכתי שלו. מה זה נקרא חסיד אומות העולם? גוי ששומר שבע מצוות בני נוח. וזה לא מספיק שהוא שומר שבע מצוות בני נוח. הוא חייב לשמור שבע מצוות בני נוח, כי משה רבנו ציווה בתורה על ידי הקדוש ברוך הוא. אומר הרמב״ם, מי ששומר ככה, יש לו גן עדן. גוי, יש לו גן עדן. אומנם גן עדן תחתון, לא כמו של היהודים, אבל יש לו גן עדן. וגוי יש לו עולם הבא. לגויים יש עולם הבא. יש להם גם גיהנום וגם גן עדן. ואיפה הראיה? מפורש, זה גם כתוב במשנה. המשנה אומרת, במסכת קידוש, במסכת סנהדרין, שם הפרק חלק. כתוב, כל ישראל יש להם חלק על העולם הבא, ואלו שאין להם חלק על העולם הבא. המשה חורלתו, והמסביר בגלי פרטים בתורה שלא כהלכה, וכו' וכו'. שם כתוב, ארבעה מלאכים ושלושה אידיוטות, אין להם חלק על העולם הבא. שלושה מלאכים וארבעה אידיוטות, סליחה, מי זה ארבעה אידיוטות? בדיוטות זה אנשים פשוטים, לא אידיוטות זה אידיוטים. אנשים אומרים אידיוט, מה זה אנגלית פה? אידיוט זה פשוט, כהן אידיוט זה לא כהן משוגע. כהן פשוט, יש כהן גדול, ויש כהן פשוט. אידיוטות זה אנשים פשוטים.
ארבעה מלכים, שלושה מלכים וארבעה אדיוטות. מי זה ארבעה אדיוטות? א', ב', ג', ד'. אחיתופל, בלעם, גחזי, דואג. א', אחיתופל. מתחיל באלף. ב', בלעם. ג', גחזי, ד', דואג. ארבע, אין להם חיק לחובה. מי נמצא בתוך הרשימה? בלעם. יהודי או גוי? חרבת. גוי. הוא מופיע במשנה. אין לו חיק לחובה. ולמה? הוא הלך נגד הקדוש ברוך הוא. צריכים לדעת, רבותיי, שאני לא אמור ללמוד מאף אחד. אני אמור ללמוד מפי הגבורה. מה אתה אמרת? מה אני עושה? אני איתך. אברהם אבינו הולך אחרי הקדוש ברוך הוא, לא אחרי דורו, לא אחרי בני ביתו, לא אחרי אף אחד. אחרי השם אלוקיכם תלכו. אדם צריך ללכת אחרי השכינה. מה אתה אומר אני עושה? כל העולם יהיה נגדי, אני לבד, אחד היה אברהם, לא מעניין אותי מאף אחד. מה אכפת לי מדעת כאן? מה אמרו? אבל גם הם, אבא, אבל גם הם, אבל הנה השכנים. לא מעניין, לא מעניין. אני לא אמור להיות חיית מחמד של אף אחד. אני לא הולך אחרי אף אחד. אני לא בתנועת העדר. יאללה, כולם, אז כולם כמו משוגעים. אברהם אבינו, רבותיי, לא עשה חשבון לאף אחד. והוא הלך עם האמת עד הסוף. והוא היה בעשרה ניסיונות. הוא עמד בעשרה ניסיונות קשיים נוראים ואיומים. אי אפשר לתאר ולשאר. ואחד הדברים הכי קשים זה, רבותיי, שאתה רואה שכל אחד מסביבך מלא ילדים, ודווקא אתה ששומר את דרך השם, אין לך ילדים. אברהם עומד ושואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם. אומר לו, הן לי לא נתת זרע. מה הייתי? מה זה, כולם יש להם ילדים, אני האוהב שלך. אתה אומר אברהם הוא אבי? מה, לאוהבים לא? כולם מקבלים ואני מקופח? אמר לו, אל תדאג. יהיה לך. חזל אומרים שאברהם אבינו, מה אומר לו הקדוש ברוך הוא? אומר לו הקדוש ברוך הוא, צא וספור את הכוכבים. שואלים חזל, מה זה צא? אומרת הגמרא, צא, אומר לו הקדוש ברוך הוא, צא מהצטגנינות שלך. אברהם אבינו היה, אומרת הגמרא, אברהם אבינו היה אסטרולוג גדול. הוא הסתכל לפי הכוכבים, הוא רואה לפי המזל, אין לו ילדים. אין לו ילדים. במזל רואים, אין לו ילדים. למי שלא יודע, לא להתבלבל. אברהם אבינו היה עקר, ושרה הייתה עקרה. לא רק הייתה עקרה, שימו למה כתוב הפסוק. ושרה הייתה עקרה, אין לה ולד. מישהו שמע פעם כזה דבר, עקרה, אין לה ולד? אם היא עקרה, אז בטח שאין לה ולד. מה זה עקרה, אין לה ולד? אומרים חזל, מה זה אין לה ולד? אפילו בית ולד לא היה לה. רחם, אין לה בבטן. איך היא תלד? אפשר ללד בלי רחם? אין דבר כזה. ואברהם יודע את זה. איך יהיה לי ילדים? אמר לו הקדוש ברוך הוא, צא מהצטגנינות שלך, ויוצא אותו החוצה. מה זה יוצא אותו החוצה? הרים אותו מעל המזלות והראה לו. יש לך, אין מזל לישראל, אתה מעל המזל. רבותיי, תבינו, אנחנו לא תלויים במזלות. הגמרא אומרת, מסכת שבת, אין מזל לישראל. יודע מה זה אין מזל? יש מזל. ודאי שיש מזל. יש מזל לכל אדם. אין מזל לישראל, פירושו של דבר, שבמזל של ישראל זה לא כמו הגוי. גוי, אם נכתב עליו משהו, במזל שלו יתהפך העולם, זה מה יהיה. יהודי יכול לשנות את מזלו. והגמרא אומרת, וצדקה תציל ממוות, אפילו ממיטה משונה, ואפילו ממיטה עצמה, מצלת הצדקה. צדקה תציל ממוות. צדקה מצילה את האדם ממוות. והגמרא מספרת על אבלט, שהיה חוזה בכוכבים, והיה שמואל, האמורה, שהיה חוזה בכוכבים, אין דברים כאלה. אחד מגדולי האמוראים, שמואל, אי אפשר לתאר. אי אפשר לתאר, רבותיי, מי... אין לנו מושג, אפס קצה, רבותיי, זה אנשים הולכים ברחוב, רואים מת, אומר לו, קום, אתה מפריע, פה הולך הביתה, הוא הולך הביתה. אני לא מדבר איתכם עכשיו על אמוראים, אני מדבר איתכם על המהרש"ל. שמעתם פעם על המהרש"ל? רבנו שלמה לוריא, ים של שלמה, שמעתם פעם את השם הזה? זה... אין דברים כאלה. המהרש"ל כותב, או יש סיפור על המהרש"ל. פעם אחת, היה איזה אדם אחד בעיר שלו, יהודי ירא שמיים, תלמיד חכם, אשתו נפטרה. אשתו נפטרה, טוב, נפטרה אשתך, יאללה, תחתן. עבר זמן, תחתן. הוא לא מתחתן. יש ילדים רעים, הם לא אוהבים את ההורים שלהם, שונאים את ההורים שלהם, אוהבים את עצמם. אני פגשתי כאלה, רבתי איתם. אבא אומר, אני רוצה להתחתן, הילדים לא מרשים להתחתן. מה פתאום?
חיילת עושה לי, מה פתאום? זה לא הכבוד של אמא. תגיד, אתה מפגר? מה גזרת על אבא שלך מיטה? מה הוא צריך להיות כל החיים לבד בגלל השטויות שאתה ממציא? הרב כדורי התחתן, לא זוכר באיזה גיל זה היה, 100 ומשהו, התחתן. לפי הקבלה אסור להיות רגע לבד. מה זה קשקושים האלה? מה אתה בבל את המוח? אמא שלי, תכעס. אמא שלך עכשיו בשמיים, עניין את הסבתא שלה מאבא שלך, היא דרודה בדינה, רוצה גן עדן. מה אתם בלבלים את המוח? מאיפה באים כל השטויות האלה, רבותיי? אני משתגע. במקום שאנשים יאמינו בשם באמונה שלמה, בהלכות, במה שהתורה אומרת, הם מאמינים באיזה דעות וקשקושים ובאיזה קנאות. מה זה הדברים האלה? אחד התלמידים שלה צריך להתחתן. אמא שלו נפטרה שנה שעברה. אמרתי לו, אתה מתחתן. בתוך השנה, מהר. הייתה לו מישהי, מהר. כל המשפחה שלו קמו עליו. ובלגן, אמרתי לו, אתה עומד איתן, לא זז. אני בא אליכם הביתה. אני רוצה לדבר עם כולם. אני אבוא. אמרתי, תקבע איתם, מוצא שבת, אני בא. שמעו שאני מגיע, אמרו לו, תתחתן. פחדו שאני אבוא. אמרו, את תבוא. פחדים, שלא תרביץ לנו עם הזקן שלך. עמדתי בחתונה שלו לפני 3 שבועות, עשיתי לו חופה. לפני החופה אמרתי להם, רבותיי, אני רוצה להגיד משהו. אמא של החתן נמצאת כאן, כך אומר הזוהר הקדוש, ההורים מגיעים לחתונה. האמא נמצאת פה, והיא שמחה יותר מכולכם. ואתם עומדים עושים... היה אח של האמא של הנפטרת, שירדתי מהחופה, הגעתי כבר, אתם יודעים, זה חצר ענקית. הגעתי לסוף החצר, הוא בא אליי. שלום, חשבתי שהייתי בהשכרה. כן, אדוני. אתה יודע מי אני? מי אתה? אתה מהלוויה? מאיפה אתה? אני אח של הנפטרת. והקפדתי לעמוד רחוק. איזה מחביר. הוא הקפיד לעמוד רחוק. והעם עמדו מרחוק, כמו מעמד הר סיני. לא דיברתי איתו, מה, אני מסכן, אני אתעסק עם הכאב שלו. אבל אתם מכניסים לעצמכם שטויות. רבותיי, אתם בני האדם, האנשים בעולם, מבלבלים את המוח. מה כתוב בהלכה? הוא לא עושה. המצאות עושים. כתוב בהלכה, אסור לדחות חתונה. הנפטר שמח, ההורים שמחים. אסור! מה זה הדברים הללו? אבא, תתחתן! מה זה תתחתן? בקיצור, הבן אדם הזה לא מתחתן. לא מתחתן. קרא לו, אל תעיר לאף אחד. קרא לו הרב לוריה, הרב שלמה לוריה. אמרו, בואי, בואי. למה אתה לא מתחתן? אמרו, אני לא יכול. אתה לא יכול להתחתן? למה אין לך כסף לטבעת? למה אתה לא מתחתן? אני לא יכול. אין לך כסף לאולם? תחתן בחצר. לא כתוב אולם בהלכה. צריך 2 עדים וצריך... די, זה חתונה, אני אבוא חתן. לא יכול. מה אתה לא יכול? מה אתה נכה? מה אתה לא יכול? לא, אשתי השביע אותי לפני שמתה שאני לא אתחתן עם אף אחד. אוהו. תיזהר, דיר בלג, השביע אותי. תשבעתי לה. נשבעתי והקיימה. אמר לו, הרב, השבועה הזאת לא שווה גרוש, לך תתחתן. אמר לו, אני מפחד, היא תיקח אותי. אמר לו, עליי, את פחד, אני אחראי. תקשיבו טוב. רבותיי, הבן אדם התחתן, אחרי חתונה, יום למחרת, אשתו לקחה אותו, מת. כל העיר רעש. כולם כעסו על המרשל. מה עשית? הרגת את הבן אדם. הוא אמר לך את זה, הוא פחד, סגד מת למחרת. לא חיכת, בא לקחה אותו באותו לילה. הלכת עם מישהי אחרת, בוא למעלה. לקחה אותו. יו, איזה בלגן, איזה רעש. באו לרב, אמרו לו ככה וככה. אמר להם שקט. הלך להם אחורת לבית העלמין, אמר לו קום. קום! אין שום דבר כזה בעולם. אמר, תשמעי גברת, אין לך זכות לעשות את זה. ריבונו של עולם, זה לא דין תורה. אני פוסק דין תורה, שבן אדם הזה מותר לו להתחתן, התורה לא בשמיים היא. עכשיו יקום. קם הבן אדם. אמר לו, לך הביתה. הלך הביתה, אנשים ראו אותו, התחילו לברוח. אמרו, הבית קם, ברחו. בא לרב, אמר לו, הרגת אותי, מה עשית לי? תחזיר אותי לקבר, אמר לו, פה כולם מפחדים, איך אני אחיה פה? תקשיבו טוב, אתם לא מאמינים, רבותיי. אמר לו, עכשיו שב פה. קרא לשר השכחה. אמר לו, אני מצווה עליך שתשכיח מכל העיר שהוא מת. שמעתם? כולם שכחו, חזר הביתה. אתם מבינים על מה אני מדבר איתכם? מרשל, 350, 300 שנה. שמואל האמורה, יותר מ-1,000 שנה. יותר מ... רבותיי, זה מטורף. אמוראים, שמואל האמורה. אנחנו מסתכלים עליהם, רבותיי, ואנחנו מסתכלים ומסתכלים ומסתכלים וצריכים ללמוד מהם. איך הם עבדו את השם?
איך הם עבדו את הקדוש ברוך הוא? הם עשו חשבון למישהו? שמואל האמורה יודע את כל סודות האסטרולוגיה. יש אנשים שוגעים. אסטרולוגיה זה החיים שלהם. הם קמים בבוקר ביום ראשון, פותחים עיתון ידיעות אחרונות. העיתון של המדינה. שתבח שמו, לא, תגיד לשם יחוד לפני זה. מה זה? זה עיתון, חבל לך על הזמן. ידיעות התומעה 2-4. פותח. מסתכל בסוף, הורוסקופ. מה זה הורוסקופ? משיג גינקופ, מעבוד. יום ראשון, מי שבן מזל זה, יהיה בדיכאון. היום אני צריך להיות בדיכאון, כתוב בעיתון. קראתי בעיתון שהיום אני בדיכאון. למחרת כתוב שמח, כתוב שאני שמח. תגיד, אדם טומטם. תגיד לי משהו יסתובב לך. מה אתה מבלבל את המוח? אתה מבלבל את הראש. רבותיי, צריכים להבין, אנחנו לא קשורים לדברים האלה. אומרת הגמרא, אני השם אלוקיכם מאותות השמיים, אל תחתו. אתם, מה מסעלה, תפחדו מאותות השמיים? מה אתם פחדים? אתם לא תלויים בדברים הללו. אתם תלויים בקדוש ברוך הוא, במי שאמר והיה העולם. שמואל האמורה, אומרת הגמרא, היה אומר, נהירין לי שבילין דרכיע, כי שבילין דנרדיה. אני כל כך מכיר את השבילים של הכוכבים, כל כך יודע את כל האסטרולוגיה, כמו שאני מכיר את הדרך הביתה. אין דבר שאני לא מכיר. הלכו שמואל ואבלט, שהוא היה גם גוי, חברו של שמואל, הוא היה גוי, היה גוי אגון, והוא היה חוזה בכוכבים גדול. אז הם הלכו בדרך והם ראו שם כמה אנשים יהודים שהולכים לחטוב עצים. אומר לו אבלט לשמואל, אתה רואה מה שאני רואה בכוכבים? אומר לו, אני רואה. כן, זה שם השלישי. בטור, הכוכבים אומרים שהוא לא חוזר הביתה היום, הוא מת, בעבודה. אומר לו, מה? זהו? אומר לו, לא זהו. מה זה לא זהו? הכוכבים אומרים. אומר לו, שמה, הוא יהודי? יש סיכוי שהוא יחזור. אומר לו, אין דבר כזה, הכוכבים אומרים שהוא מת. אומר לו, לא. תדע לך, אם הוא יהודי, והוא יעשה משהו טוב, הוא יחזור. אומרת הגמרא, הלכו לעבודה, חזרו. כולם. גם אותו אחד שהיה כתוב שמת. אבלט תפס את הראש, אמר, זה לא יכול להיות. אומר לו, שמואל, אמרתי לך, בוא נלך לשאול אותו. אמר לו, תגיד לי, יהודי, בוא נעלם. אמר לו, כן, כבוד הרב, מה עשיתי? מה עשיתי לא טוב? אמר לו, אתה עשית טוב מאוד. תגיד לי, איך זה יכול להיות שחזרת? למה שאני לא אחזור? איך המושג, בכוכבים כתוב שאתה מת היום. לא. תגיד לי, מה עשית היום? אני אגיד לך את האמת? אנחנו עובדים ביחד בחטיבת עצים כל העשרה. יש לנו תורנות. כל יום, כולם ממשיכים לעבוד, אחד מגיע, מוציא לכולם את האוכל מהתרמילים, ומכין. ומכין את האוכל של כולם, ואז הם באים וכולם יושבים לאכול. באתי היום, פתחתי כמובן את התרמילים, התחלתי לסדר, אני מגיע לתרמיל של יוסף, אני פותח אותו ואני רואה שאין לו אוכל. הבן אדם במצוקה, אין לו כסף. ואם אני עכשיו אשאיר אותו בלי אוכל, הוא יתבייש. והייתי רעב מת, אבל התגברתי על עצמי, ולקחתי את המנה שלי ושמתי אצלו, וכשהם באו, אמרתי להם, אני לא התפקתי, אני כבר אכלתי לפניכם. אמר לו, שמואל, על זה נאמר וצדקה תציל ממוות. בואי נעלם. תוריד את התרמיל שלך מהגב. אמרו, מה אתה רוצה את התרמיל? תוריד אותו. פתחו את התרמיל, היה שם את העצים שהוא שחה, והפנים נחש הרסי מת. אמר לו, זה היה צריך להרוג אותך. אתה נשארת חי. צריכים לדעת, רבותיי, אנחנו מעל המזל. ויוצא אותו החוצה. אברהם אבינו לא חי לפי מזל. בקשה הוא גילה לנו סוד. אנחנו מאותות השמיים אל תחתו. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. אתה תעשה צדקות, תעשה חסדים, מזלך יתרומם. ותדע לך שאף אחד מאיתנו לא יודע כמה פעמים, זוהר הקדוש אומר, אדם שהלך בדרך והזדמן לו עני, מתנה שלחו לו מן השמיים. למה? הוא אומר, ייתן לו צדקה, יציל אותו ממוות, הוא צריך למות. אומר הזוהר, למה שאנחנו חסתם את העני עכשיו? לא סתם. שעכשיו יש לך איזו סכנה, ורוצים שתיתן לו. אמנם, שאני אומר, לא כל עני הוא עני, ויש הרבה שמשקרים, יש כאלה שבשבילם זה, אני לא אומר הרבה, כן, אני לא רוצה להגיד הרבה, יש כאלה שמשקרים, ועשו את זה מקצוע, ועומדים ואוספים. אז תראה, אני לא חייב לתת לו, יש כאלה ישר, אז אם הוא נותן, אז הוא נותן לו סכום גדול. למה? אולי זה, אולי הוא משקר. ובצדקה אתה יוצא גם בשיעור קטן. לכן נותן לו, אם אתה לא יודע בדיוק מי העני, אז אני נותן לו משהו שיש בו כדי נתינה.
שאפשר לעשות עם זה משהו. הייתן לו 10 אגורות, מבזה אותו. משהו בסדר, שאפשר לעשות עם זה משהו. שקל, 3 שקל, 5 שקלים, בסדר. אבל לא להשתגע. לא צריך להשתגע. וזה, רבותיי, יכול להיות המתנה ששלחו לך מהשמיים, אומר הזוהר, להציל אותך. אתה לא יודע שהיום היית צריך לא לחזור הביתה. מתנה שלחו לו מן השמיים. הזוהר הקדוש כותב, שפעם רבי שמעון בר יוחאי, היה אצלו רבי יצחק. מה היה איתו עם רבי יצחק? רבי יצחק הלך הביתה. היה ישן בלילה, וצליחה, הוא הלך ברחוב, ופגש אותו איזה עני. רבי יצחק בעצמו היה עני. הוא התחיל לבכות לו, עני, עשה לי טוב. אין לי לפרנס את ילדי, את משפחתי. תעזור לי, אני מתחנן לך. אמר לו, רבי יצחק, תשמע, יש לי פה בסך הכל פרוטה אחת. אני צריך גם לבית שלי. אמר לו, איך פרוטה, לי פרוטה, אני אקח את שניהם, אני אפרנס את בני ביתי. כן, לא, כן, הוא התגבר על עצמו, נתן לו את זה. תקשיבו טוב. בלילה רבי יצחק הולך לישון. מביל, זוהר. בלילה רבי יצחק הולך לישון והוא חולם שהוא טובע בים. טובע בים, עמוק. והוא צועק, הצילו, הצילו! רבי שמעון בר יוחאי עומד על החוף. יש מציל יותר טוב מזה? הוא לא צריך חסקה, הוא לא צריך אופנוע ים. הוא אומר, מילה אתה בחוץ. אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי הושיט את ידו, והיד שלו מתארכת ומגיעה כמעט לרבי יצחק. נו, נו, רבי שמעון! הוא אומר לו, תשמע, לא מגיע לך, לא יכול. מה אתה לא מגיע לך, רבי שמעון? אני לא יכול. בוא נטבע! לא יודע מה לעשות. אומר הזוהר הקדוש באותו רגע, הגיע על יד רבי שמעון העני שנתן לו פרוטה, הושיט את היד ומשה אותו בשנייה מן המים. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי בבוקר שפגש אותו, תדע לך מה שאני לא הצלחתי להציל אותך, העני שנתת לו פרוטה הציל אותך. זאת אומרת שהעני לפעמים זה יותר רבי שמעון בר יוחאי גם. סדום ועמורה התנגדו לצדקה. יש אנשים שמתנגדים לצדקה בצורה אידיאולוגית. תשמע, הם מקלקלים, הם מזהמים את האוויר. הם מקלקלים את המידות, הם משחיתים את המידות. אנשים לומדים מהם במקום לעבוד, לעשות שנורר. תדעו לכם, הגמרא במסכת שבת אומרת, באו תינוקות לעולם ואמרו חידושים שלא אמרו מימות הנביאים. איזה חידושים? א' ב' ג' ד' ה' ו' ז' ח'. הגמרא אומרת, מה זה א' ב'? א' בינה. א' ב' א' בינה. תלמד תורה. ג' ד' גמול דלים. תגמול דלים, תעזור לעני. והגמרא אומרת, והמי מטה דקרעד ד' לגבי ג'. למה הרגל של הדלת הולכת לכיוון הגימל? שמתם לב, דלת זה לא ריש, ריש היא סגורה, דלת יש לה רגל שהולכת אחורה. אומרת הגמרא, כי איך היא דלימצי לנפשי. מה זה אומר? אם אתה עני רוצה שיעזרו לך, אתה צריך לתת יד לזה שירצה לעזור לך. יש כאלה עניים, לא נותנים לך לעזור. אי אפשר לעזור להם. ולמה הרגל של הגימל נראית כמו רצה? שמתם לב, גימל נראית כמו מישהו רץ. למה? תרדוף אחרי הצדקה. איזה דברים. למה באמת צריך ללמוד תורה, ללמוד תורה לפני שגומלים דלים? שמתם לב לפי הסדר? קודם א' ב', א' בינה, תלמד תורה, ואחרי זה גמול דלים, תעשה חסדים. מה העניין? אתם יודעים מה העניין? היום כל כך רואים את זה במוחש. זה הטורף. תדע לך בן אדם, יש אנשים שלא מבינים מה זה חסד. אתה רוצה לדעת מה זה חסד אמיתי? תלמד תורה. אם לא תלמד תורה, המידות שלך יהיו מושחתות, שאתה תהפוך דברים הכי הזויים בעולם ואתה תקרא להם חסד. קחו דוגמה, המתת חסד. המתת חסד. מצא חמץ. שתי מילים הפוכות. המתה זה לא חסד, וחסד זה לא המתה. אבל הוא וסברה המעובדת שלו, בטוח שהוא עשה חסד, הוא הרג אותו. הוא היה סופני והוא סבל ואני הצלתי אותו. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אוקיי, אז אני חייב לספר לכם עוד סיפור. יש בבני ברק הרב זילברשטיין, הרב יצחק זילברשטיין, השם ישמרו ויחיו, הוא פוסק גדול, תלמיד חכם עצום. מרן הרב עובדיה ביקר אותו כמה פעמים בבית שלו, שיבדל לחיים. ויהודי תלמיד חכם גדול, הוא חתן של הרב אלישיב, והוא גיס של, של הרב חיים קניאבסקי. בקיצור, הרב, הוא מבין גדול גם ברפואה, אנשים מתייעצים איתו ברפואה, מבין גדול ברפואה, הוא יהודי חכם, תלמיד חכם עצור. והוא יושב בבית, ויום אחד מישהו נכנס, דופק בדלת, רוצה להיכנס. מי מגיע? פרופסור.
לא פחות ולא יותר. קרחת חצי ים חצי יבשה, מעונן חלקית עד בהיר, והים יהיה נוח עד גלי, משקפיים מוזהבות על קצה הפו, הוא לא אומר כבוד וחשיבות עם צ'יק ג'יימס בונד, כבוד הרב, אני יכול לבוא לדבר עם הרב, מאוד פדל, אמר, לא, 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 הוציאו כל איש מעליי, רק אני ואתה, ארבע עיניים. אמר לו, יש לך משקפיים, זה כבר שש. כנס, כנס, גרו את הדלת. סגרו את הדלת. אומר לו, כבוד הרב, אני בן אדם יהודי אמנם, אבל אתאיסט לחלוטין, לא מאמין בכלום. הרב צוחק, אומר לו, נו, מה באת לגלות לי שאתה אתאיסט? מה באת לפה? אומר לו, תשמע, אני אתאיסט, אבל קרה לי משהו שהוא לא ייתכן. אוקיי, בוא תספר לי. אמר לו הרב, אבל זה רק בני ובנה, כזה, לא, לא תספר, לא, לא תשמע, תפחד, אני פה, אני יכול לסמוך עליי. אומר לו, אני פרופסור, ואני בבית חולים זה וזה, ואני נמצא שם במשמרות, והיה שם איזה אחד, בן אדם אחד, שהיה כבר שנים סופני, והמשפחה סובלת והוא סובל. כל הזמן באים אליו ומבקרים אותו, מסכנים המשפחה, הוא לא מגיב, לא כלום, כמו עציץ. צמח. סובל, הם סובלים. יום אחד ראית ואיפן כובע חוב היר קירניש, ניתקתי אותו מהמכשירים, חיכיתי שימות, חיברתי חזרה, ברחתי. והוא מת, ווואלה, הצלתי את המשפחה. אמר לו הרב, אתה רוצח. אני רוצח? אני עזרתי לו, אני עזרתי להם. אתה יודע איזה מבסוטים הם עכשיו, יש להם שקט. כולם צריכים לבוא וללכת. אמר לו הרב, תמשיך את הסיפור. אני משער שלא באת לספר לי שהרגת מישהו ונגד החוק. אתה כנראה רוצה לספר לי משהו. אמר לו הרב, אתה לא מבין מה קרה לי מאז. אמר לו, מה קרה? אמר, הלכתי לישון בלילה. באמצע הלילה, המת הזה בא, חונק אותי. אמר לו הרב, אני בן אדם, אתאיסט, לא מאמין בכלום. לא מאמין. אבל חונק אותי. אני קם, אני לא יכול לנשום. אמר לי, תשמע, אני אקח אותך למעלה, למה הרגת אותי? אמרתי לו, עשיתי לך טובה. אמר לו, איזה טובה היה אהבל. הוא אמר שהוא היה צריך למות גם ככה עוד כמה ימים. ונשאר לו לסבול עוד קצת בעולם הזה, ואז הוא היה מגיע נקי לעולם הבא, לנקות את כל העבירות שלו. אבל עכשיו, בגלל שהוא לקח אותו לפני הזמן, צריך גם לנקות עצמו עוד קצת בגיהנום. הוא התעורר, שם צרכה, שאתה אומרת לו, שוגע, מה קרה לך? אז הוא אומר לה, באמת חנק אותי. איך לך טומטם, לך. מה אתה בעלי, פרופסור, מה לקחת, נגעת בסמים היום? אמר לה, איזה סמים, יא מהבולה, מנח, הוא חנק אותי, טוב, טוב, עזוב אותי, אל תפריע לי לישון. אומר, פחדתי ללכת לישון, חיכיתי שעה, עד שהוא יחזור אולי למקום שלו. הלכתי לישון עוד פעם, הוא אומר לי, תחשיב, תחשיב, אני צוחק איתך? הביא לי חניקה, שמתי צרכה, אשתי אומרת, בשוגע, מה עכשיו? אומר, מה עוד פעם? מה אתה מטומטם לגמרי? אומר, הלכתי למראה, ואני רואה פס אדום. הוא השאיר לי גם דוגמית. תדע לך שאני פה, הראיתי את זה לשתי, כמעט את אלפה. מה עושים? מה הוא ילך לשר המשטרה, יגיש תלונה? מה הוא יעשה? מה עושים? באים לדתיים! לא סתם לדתיים, לרב שלהם, יעני לדוס, הכי דוס כזה, הדוס, דוס, דוס, זה הדוס הרציני. אז אמרו לי, עליך, באתי אליך. אומר לו הרב, תדע לך, מה שאתה עשית זה נורא והיום, ותדע לך, היום בלילה אתה תלך לישון, יש סיכוי שהוא ייקח אותך לסיבוב. אמר לו, אני לא הולך לישון. אמר לו, תקשיב טוב, אתה הזקת לאיש הזה. אתה חייב לתקן את מה שעשית. מה אני אעשה? אני אחבר את המחשב חזרה. הוא בפנים. אמר לו, לא, טיפש. הבן אדם הזה בגללך סובל. אתה צריך לקבל על עצמך, ללכת לבית הכנסת, להתפלל, להניח תפילין, להגיד קדיש עליו. ולדמוד משניות תלוי שמתו ולשמור שבת. אני אשמור שבת! אמר לו, אל תשמור, שיקח אותך. אתה לא חייב לשמור, אתה יכול ללכת איתו לטיול. ואתה מבטיח לי שאם נעשה את זה הוא לא יבוא. אמר לו, עליי, לא יבוא. תגיד את השם שלו, שאתה לומד לעילוי נשמתו, תעשה את זה. הלך לישון בלילה, לא בא. אחרי 30 יום, בדיוק ביום ה-30 של המוות של אותו האיש, הוא בא אליו בחלום. הבן אדם שומר את השבת. פרופסור, עם כופיר כפיים על האף, לא מאמין בכלום. שומר שבת, מניע תפילין. ברוך אתה השם, מניע תפילין. קורא משניות. בא אצלו ביום ה-30 ואומר לו, יא חביבי, אנחנו בסדר. תנוח דעתך שנחת את דעתי, אין לי איתך שום עסק. תודה רבה שהצלת אותי, עשית את שלך, זהו.
הוא הגיע לרב אחרי 30 יום. אמר לו, הרב, הוא בא! אמר לו, בטח שהוא במור אמר לך, נכון, הוא אמר לך שהכל בסדר? אמר לו, כן! איך אתה יודע? אמר לו, בדוק. אמר לו, כבוד הרב, תגיד, אני יכול להמשיך? הוא שואל אישור, אני יכול להמשיך לנהל שפי נשמור שבת? אמר לו, כן, שתגיע למעלה, גם יקחו אותך אחר כך אם לא תעשה את זה. תשמעו. וקיצור, חזר בתשובה שלמה. שתבינו, אנשים חושבים שזה בדיחה, המתת חסד, זה מילים של סדום ועמורה. בסדום זה כמו היום, יש לך כל מיני אנשים משוגעים עם כל מיני אג'נדות, אג'נדות, טורפים. הם אומרים לך את המילים הכי עקומות בעולם, ומוטפים את זה באיזה עטיפה יפה, ווואלה, יש להם מצע בחירות. רבותיי, זה פשוט מזעזע. זה מה שהיה בסדום. בסדום אין מקום לעני. אתה מקלקל את העיר. אתה צריך לעוף מפה. ועני שנמצא בעיר, יש איסור חמור של צו, שמי שיאכיל אני חייב מיתה. אני צריך להסתובב פה בעיר, אנחנו צריכים לראות שהוא מת. שולח זה לא פה איתו. אסור להכניס אורחים, גם זה קלקול המידות. שימו לב רבותיי על איזה מעולם מעוות מדובר כאן. סדום ועמורה. דברים שאין להם לא היגיון ולא שחר. ואנשים הולכים אחריהם כעיוורים באפלה. רבותיי, זה נראה לנו רחוק מהמציאות. תגידו נלי, רבותיי, זה לא מה שקורה היום. שאלו היום את דוקטור איבט, את המעוות הזה. שאלו אותו, תגיד, עוד כמה זמן, לא יודע, 10 ימים הולך לעלות החד פעמי בפי 2. כוסות פי 2, צלחות פי 2, סכום פי 2, למה? הוא יודע, הוא אמר מההתחלה, הוא יודע שהחרדים משתמשים בהם, אז הוא קרא אותם. אז שאלו אותו, איך אתה עושה דבר כזה? אז הוא אומר, מה הבעיה? אנשים שכחו איך מדיחים כלים? השתמשו בכלים רגילים. אכפת לו? הוא דואג לציבור החרדי. תעשו כלים, ואז אני חוסך לכם כסף של חד פעמי. הוא הלך וניתק את האברכים. תשמע, אם אתה עובד, לא עובד ואשתך עובדת, אז אתה לא מקבל כסף הנחה במעונות וכו'. אז זה יגרום לך לצאת לשוק העבודה. הם מעודדים עבודה. מה באמת קורה? האברכים הרציניים לא עוזבים את הכולל בחיים. אז מה קורה? אשתו פשוט עוזב את העבודה ונשארת בבית עם הילדים. אז הוא עקר את העבודה. הכל עקום והכל הפוך. אין שכל. כשאין תורה רבותיי, תדעו לכם, שכל טוב לכל עושם. אין בעולם דבר כזה שכל, היגיון אמיתי, שזה לא דעת תורה. כשאדם לומד תורה, א' בינה עכשיו גמול דלים. אתה יכול להבין מה זה לגמול דלים. תדע לך, אם אין לך תורה, השכל שלך מעוות, ואתה יכול לקרוא לדבר הכי מעוות בעולם בשם חסד. מה קרה לך? אני עוזר לו. גם סטלין דאג לכולם. כן, הוא דאג להכניס אותם לאדמה. וגם היטלר ימח שמו. אלו ואלו נשרפים בבית הדשן. גם הוא דאג לכולם. הוא דאג לגזע הארי. שהוא יהיה. רבותיי, תדעו לכם, כל אחד בא עם איזו מילה מפוצצת וכולם הולכים אחריו כמו עיוורים. ועד כדי כך שאחרי שהם מתים הם עדיין סוגדים להם לרשעים האלה, וזה מטורף. וכשאנשים מגיעים, רבותיי, באמת להבדיל מיליוני הבדלות לצדיקים לקדושי עליון, שם מתחילים הקושיות על הצדיקים. אני חושב שנתן אלשיה ברי סיפר לי את זה, הוא סיפר לי, אני לא זוכר אם זה בארץ או היה בעולם באיזה מקום, שהיה איזה אחד, איזה אומן, לא יודע מה הוא היה, שהוא תפסו אותו אחרי שהוא היה אומן גדול, כולם מעריצים אותו, תפסו אותו שהוא היה עושה מעשים מגונים. אז אתם יודעים מה אמרו השמאלנים שהתחילו לעשות רעש? אנחנו מבקשים להפריד בין האיש לבין האומנות. מה זה להפריד בין האיש הזה? מעוות. לא, תפריד בין האיש, נכון, אבל הוא אומן, הוא איש דמות להרצה. הרצה של מה? מייקל ג'קסון, אחרי שגילו שהוא היה פדופיל ומתעסק עם כל העולם, עם חתולים ועם כלבים ועם ילדים ועם לא יודע עם מה. תגידו לי, אנשים הפסיקו להריץ אותו? ואני כל הזמן שואל את עצמי את השאלה המטומטמת הזאת, סליחו לי על הביטוי. איך יכול להיות, ושאלתי את זה שבוע שעבר, איך יכול להיות שיהודי צועק מסי, שהוא יודע שזה רוצה להרוג אותך? הוא אוהד אותו, והוא בדיכאון שהוא לא ניצח. בואי נה, זה המשאלה הכי גדולה שלו לרצוח אותך. הוא משלם כסף לארגוני טרור כדי להרוג אותך. ואתה אומר, מסי, משוגע. רבותיי, אני אומר לכם, אין משוגעים כאלה. זה סדום ועמורה.
עזוב אותך! המילה עזוב אותך זה המילה הכי מטורפת שיש בעולם הזה. עזוב אותך מה? מה, שאני אומר לך משהו שמישהו שונא אותך ואתה אוהד אותו? זה לא מטורף? ועד רבה בדיוק להפך, שיש גדולי התורה שאוהבים אותך ודואגים לך ומתפלים לרפואתך ולשלומך ולשלום החיילים, וכל התפילות שלהם זה בחיות לשם ומצילים את הדור מגזרות ושמדות. אין לנו מושג, אנשי אמונה עבדו באים בכוח מעשיהם, גיבורים לעמוד בפרץ, דוחים את הגזרות. היו לנו לחומה ולמחסה ביום זעם. אתם יודעים מה זה יום זעם? בר מילה משמש יום זעם, אוי ואבוי, זה צרות. ואותם הוא שונא, כי בתקשורת אמרו שזה רבנים, זה דושם. ואת מי הוא אוהב את השונאים שלו? הוא אוהב את מחמוד אבס. זה חמוד מחמוד, כפרה. הוא אוהב את מחמוד, ונותנים להם כסף. ודואגים להם. ובירושלים הם משתוללים וזורקים אבנים על מכוניות ועל אוטובוסים. ומתחילים להשתולל עוד פעם בארץ. לא. לא. אני לא כולל את כל הערבים. אני בטוח שיש כאלה שרוצים לחיות בשקט. אבל לפחות את אותם מטורפים תעניש. אין פה שום יד תקיפה עליהם. הם עושים מה שהם רוצים. אותו שוטר שקיבל מכות רצח שם בכפר, שפיצצו לו את הפנים, שחררו את ההוא אחרי זה, שחררו אותו. שוטר עומד, אפילו לא יכול לראות. אסור לראות שנאמר אל תירא ישראל. טוב, יש לך שוקר, תן לאחד עם השוקר, לא, זה מסוכן, שימו אותי בכלא, שללו לי את הזה, שיקחו אותי מהעבודה. אז הוא שימה את השוטר. פיו, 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 פיו. תעשה ככה, פיו, פיו, כמו במשחק אנזאפ, שהיית ילד. זה אקדח בשביל פיו, פיו. תביא להם רופאים כמו של הילדים של פורים, שעושים ככה, וזה עושה, ויוצא בצד כזה ניצוצות של אש. או שזה רובה מים לפחות, משהו לתוך העין, איזה רובה מים. לא, אסור, אסור, זה... אתה פוגע בהם. חוקי סדום ועמורה. חוקי סדום ועמורה. דואגים לחלשים? לא, דואגים לחזקים. והחלשים שיעלמו. אנחנו לא צריכים אתכם, אתם מפריעים בדרך. אנחנו פנינו פה מדינה לאנשים, לאליטות. אין מקום לעניים. מטורף. אחים יקרים, אברהם אבינו, גם על אלה, תראו מה זה צדיק, גם על אלה מוצא זכות. והוא מתפלל שהם לא ימותו. תראו לי רבותיי דוגמה אחת כזאת בעולם כולו. שאדם מחפש להציל רשעים בכזה קנה מידה מטורף. שבא אליהם אדם להתארח, אם הוא גבוה, שמים אותו על מיטה קצרה ואומרים לו, שמע, אתה ארוך, חותכים לו את הרגליים. שיהיה במידה של המיטה. ואם הוא היה נמוך, אז מביא לו מיטה ארוכה, מותחים אותו עד שהוא נתלשים לו האיברים. אתם שומעים? אדם שהיה הולך לראות, הולך בסדום, הולך על הגשר, משלם שקל. מתחת לגשר, הוא הולך על המים, לחסוך את הגשר, בשביל שלא צריך שלם, שלם 10 שקל. מה ההיגיון? אתה לא מהעיר כנראה, אתה רוצה לחסוך. מי שלא מפה, שישלם פי כמה. הכל הפוך. אליעזר עבד אברהם, אתם זוכרים את הסיפור שהוא הגיע לעיר סדום, והוא הלך ברחוב, והוא לא יודע שהם כאלה משוגעים. זה אליעזר עבד אברהם, הוא גרדל בבית של חסד. ופתאום הוא רואה, הוא הולך ברחוב, מישהו לקח אבן, זרק לו בראש. אחותי מתקשרת אליי השבוע. מה קרה? שומע את החצי בוכה, מה קרה? קרה ברעננה, 6:30 בבוקר הלכה לעבודה, בא לעבור את הכביש, ערבים עברו עם אוטו, לקח אחד מהאבן, באמצע הנסיעה במהירות, זרק עליה, בכל הכוח. מזל שזה פגע לה ברגל, בברך היא בקושי יכולה ללכת, טוב שלא פגע לה בראש, היה הורג אותה. בבקשה. לא צריך נשק. הוא ממשיך ללכת. ואף אחד לא עשה כלום, מחפשים אותם, לא כלום, הכל עושה. בבקשה. סדום ועמורה. אנחנו יכולים לעשות מה שהם רוצים. יש להם את עבאס, למעלה. יש מי שיגן עליהם. אליעזר עבד אברהם קבל אבן בראש, נפתח לו הראש. אליעזר לא פרייר. יש דעה של אליעזר, זה היה עוג מלך הבשן. זה צ'פחה מפוצץ אותו. הלך לבית המשפט. הוא היה בן אדם עם כל הגודל שלו, חזק, אבל הוא הולך לבית משפט, אומר להם, חבר'ה, הוא היה בטוח שאנשים נורמליים שם. והוא מגיע לבגץ. ואומר להם, כבוד הבגץ! תגידו לי! הוא זרק לי אבן בראש, הנה, הבאתי אותו. יכלתי למעוך אותו, אבל אני של חוק וסדר. כל הכבוד לך. מה עשה לך? שתקל! הוא מראה להם פתח ויוצא לו דם. אמר לו השופט, הוא עשה לך הקזת דם. זה עולה $100. תשלם לו $100. אליעזר מסתכל על השופט ואומר, בואי נה, כזה מטומטם.
זרק לי אבן בראש, אני שלום למאה דולר. אמר לי, איזה אין בעיה. שנייה, אני הולך להוציא מהכספומט. יצא החוצה, הביא אבן, נכניס לראש בתוך הראש של השופט. אמר לו, מה שאני חייב לא תשלם לו אתה. והלך. אמר לו, אני חייב לו, עכשיו אתה חייב לי? שלם לו, שיעבוד את רבי נתן. יאללה. אתם שומעים, אנשים מעוותים. הוא עשה לך טובה. אם זה טובה, קח אותה בתוך הראש שלך. איי, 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 למה אתה צועק? עשית לך זה. לא, כל עוד אצל מישהו אחר, הכל בסדר. אבל לא עליי, אני שופט. מה זה שופט? שופט כל הארץ לעשה משפט, אתה שופט, קח בתוך המוח שלך גם. אברהם אבינו אפילו על המטומטמים האלה, תסלחו לי, על הטיפשים האלה, על האנשים הנאלחים האלה, הרשעים, הרוע שאין לו קצה בגבול. תארו לעצמכם, רבותיי, שהבת של לוט נהרגת, מקבלת גזר דין מוות, על מה? היה שם עני, אומרת הגמרא, בעיר שלהם, שהם היו סופרים ימים לראות עני שבעיר, אנחנו לא מכינים אותו, יום, יומיים, שלוש, ארבע, מחכים, רואים שהוא מת, יאללה, יופי, פתרנו ממנו. אף אחד לא נתנו לאכול. הבת של לוט, קראו לה פוטית. הגמרא אומרת על הפסוק, ויאמר השם ארדנה ואראה כצעקתה, הבאה אליי, איזה צעקתה? אז או צעקתה של העיר מהאבונות שלה, או צעקתה של אותה ריבה, ריבה זה נערה. מה היא הייתה? רבותיי, הבת של לוט כל בוקר הולכת לדלות מים מן הבאר, מחביאה אוכל בתוך הדלי, אני שם יעשה לו פס, שאף אחד לא רואה, נותנת לו לאכול, חוזרת הביתה. וככה היא מבסוטית. סדום, רואים יום אחד, יומיים, העני הזה לא רק הולך, הולך יותר מהר מיום ליום. בן אדם בריא, בעיניים, מי שמאכיל אותו. עקבו ותפסו אותה על חם. איזה עבירה היא עשתה שם שלכם. היא נתנה אוכל לעני, שבור ירחם ויציל לבורא יתברך. נורא והיום. אתם יודעים מה הם עשו? אומרת הגמרא, לקחו אותה, מרחו את כל גופה בדבש, ושמו אותה בתוך כברת דבורים, עקצו אותה למוות. על מה? על זה שהיא נתנה אוכל לעני. איזה אנשים נפלאים ביותר, איזה חוקים, פלאי פלאות. סדום ועמורה. סדום ועמורה. פשוט מטורף. וגם עליהם אברהם אבינו, תראו מה זה צדיק. גם עליהם הוא לא מלמד זכות, והוא מבקש אולי יש אישה צדיק, 10, 50 צדיקים, 45, 40, 30, 20, 10. הוא מתחנן. הקדוש ברוך הוא אומר לו, אין גם 10, אין כלום. והשם מעלים את העיר הזאת. אברהם אבינו מרגיש אחריות לא רק על עצמו, אלא אחריות כלפי העולם כולו. אב המון גויים נתתיך, הוא אבא של הדור. רבותיי, זה היו גדולי דורות. הם היו האבא של הדור. הלילה הזה זה הפטירה של הרב שח עליו השלום. אתה ראית אנשים שהם האבא של הדור. שהם בכו ביחד עם הדור. הם בכו עם הילדים. הם בכו עם המסכנים. מרן הרב עובדיה. הם בכו עם כולם. החזוני שהפטירה שלו הייתה היום. עכשיו זה תקופה של מלאה של פטירות של צדיקים. הרב משה לוי עליו השלום. ממש, מלא צדיקים. רחל אמנו. רחל מבכה על בניה. רבותיי, עם ישראל, זה עם שדואג לא לעצמו, לכל העולם ואפילו לגויים. אתם יודעים מה ההלכה אומרת? פתחו שולחן ערוך. פתחו הלכות צדקה. אומר מרן, מפרנסים עניי עובדי כוכבים עם עניי ישראל משום דרכי שלום. ראית עני גוי, תן לו צדקה. דרכי שלום, שוליך עשה לך. למה אתה נותן לו ולא לא נותן? תן לו. איפה יש חוקים כאלה במקומות אחרים? תגידו לי אתם. הכל מסודר, הכל כל כך יפה. הווי מקדים בשלום כל אדם ואפילו נוכרי בשוק, גם לגוי. שלום עליכם, בוקר טוב. כן, זה קידוש השם. שכאילו הוא ערבי, אני לא אומר לו. מה זה הקשקוש הזה? תגיד לו שלום. אתה יודע שהוא מחבל. תעשה לו שלום ולהתראות. אבל אני מדבר בן אדם, שלום, בוקר טוב. עובד אצלך, יש כאלה משוגעים. עובד אצלו ערבי בבית, אפילו לא מציע לו לשתות. זה חילול השם. תן לו לשתות, תן לו לאכול, הוא עובד אצלך, אתה חייב את זה. זה דין. מה זה הדברים הללו, רבותיי? חתול אני נותן לאכול. מה זאת אומרת, רחמיו על כל מעשה? אנחנו צריכים, יש לך, אתה רוצה להיזהר? אתה צודק. לא רוצה להביא אותו לעבוד? אל תביא אותו. אבל הבאת אותו. תגיד לו שלום, תן לו לאכול, תן לו לשתות. אתה לא יכול לעשות צחוק מעצמך ולעשות ליצנות מתורה, זה חילול השם שאין דוגמתו. אני לא אשכח בחיים שלי את זה. פעם הייתי בבניין אחד, הייתה שם אישה אחת מסדום, אני בטוח הייתה גרה שם. הייתי עובד גינון פעם, בערך לפני 30 שנה.
יום חום אימים, אתם יודעים מה זה לעבוד בגינון. אני היום חושב מה שהייתי עושה, אז אני לא מאמין. הייתי עושה מה שכמה פועלים עושים, אז הייתי עושה לבד, לבד, שאנשים, כמה פועלים לא עושים. גם גוזם, וגם מטטה, וגם עושה, הייתי עובד כמו לא יודע מה. ואני יום אחד, כולי, לא יכול לישון, צמר, עושה מים קרים. דופק בדלת של אחד השכנים, מה, מה אני מבקש? סטייק. כן, אדוני, מה אתה רוצה פה? אמר לה, אני צמא, אפשר כוס מים? תעלה לבד. לבד בשביל כוס מים? אני אומר לכם, כי הייתי באלם תרבות, אני לא האמנתי שיש דברים כאלה בעולם. מה אתה בא אליי? מה, אני עבד? תעלה לבד. זהו. דלת נסגרה. מזעזע. מזעזע. אנחנו צריכים לדעת רבותיי מידתו של אברהם, אבינו חסד. למי? והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, כערבים נדמו לו. למי הוא רץ? לוט, לכאורה היה יותר גדול, לכאורה, לכאורה, מאברהם אבינו. והתורה לא מפארת אותו כל כך. לוט, מי הגיע אליו? מגיע אליו שלושה מלאכים. מגיעים אליו המלאכים, להרחיב את סדום, שתי מלאכים, סליחה, שתי האנשים מגיעים. והוא לא רק שמכניס אותם הביתה, הוא מכניס אותם הביתה שהוא יודע שיהרגו אותו על זה. תארו לעצמכם רבותיי, ראיתי את הרב הולך כותב את זה, תארו לעצמכם רבותיי שאתה נמצא עכשיו בתקופה שבדיוק אחרי השואה, בדיוק של השואה, ונגיד בהונגריה היו יהודים, ועכשיו הגרמנים מגיעים, וההונגרים אומרים שמי שיחביא בבית שלו יהודי, אז הוא נכנס לסכנת אימים. סכנת אימים. הורגים אותו. תראו לעצמכם רבותיי, משפחה שנמצאת שם, ורואים אנשים עוברים ברחוב, ואין להם לאן ללכת. תראו לעצמכם שהבן אדם הזה, ככה רואה אותם במצוקה וניגש אליהם. אתם יכולים להיכנס אליי הביתה? תבואו בבקשה. אתה הלב שלך כבד, מצד אחד אתה רוצה להגיד להם את זה. מצד שני אתה לא רוצה, אבל המצפון שלך לא נותן, אתה מפחד, אבל המצפון שלך לא נותן. אז מה אתה מצפה בלב שלך? הלוואי שיגידו לא. לא אומר לך, לא, לא, לא. לא נכנס. לא נכנס. אז בטח אתה נרגע, אתה אומר, וואה, סוף סוף אני עשיתי את שלי, אם לא רוצה, מה אתה רוצה ממני? תראו לעצמכם רבותיי שאני מפציר בהם ואני מכניס אותם בכוח. וואו, איזה גדול אני. רבותיי, סדום ועמורה, אסור להכניס הביתה אף אחד. איך שלא תכניס אותם הביתה, כל אנשי סדום נסבו על הבית, מנער ועד זקן. אתם מבינים? עשית פשע. כל העיר מגיעה, רבותיי, אנשים, נשים וטף, זקנים, ילדים, כולם. אנחנו נהרוג אותך, תוציא את האנשים האלה, החוצה ונדעה אותם. מה קרה? לא יודע את זה. ומה המלאכים אומרים שאומרים שאומר להם להיכנס הביתה? לא, כי ברחוב נלין. ויפצר בהם מאוד, יפציר בהם, והכניס אותם הביתה. ואפל להם מצות ואכלו. כולם באים אליו הביתה. רבותיי, יש הכנסת אורחים גדולה מזו בכזו מסירות נפש? נו, אז מה? אז למה לא משבחים את לוט? אז תירוץ אחד אומרים, כן, אברהם אבינו קיבל ערבים. הוא לא ידע שהם מלאכים. ערבים הוא הכניס הביתה. לוט ידע שהם מלאכים, כתוב שהם מלאכים. מלאכים זה לא חוכמה כל כך להכניס. אתה יודע שיש לך מלאכים, מי תעסק איתם? יעשו טעות? אני מוגן. אבל יש תירוץ אחר שאומר, לוט, נכון. לוט גדל בבית של אברהם אבינו, אז הוא למד חסד מהו, נכון. אבל בשאר הדברים התעוות לו הראש. הוא נהיה שופט בסדום. אתה שופט בסדום? תגיד לי, אתה שופט בסדום? יש לך היום שופטים בבית משפט חילוני עם כיפה. כיפה לה. כיפה של אל תדון את חברך שתגיע למקומו. אתם יודעים, זה הכיפות האלה ששמים אותו עם נעץ שלא ייפול. כאלה, כמו של בנט, כיפת בנט. זה כמו הגפיל טפי שיש למעלה גזר כזה קטן, זה משהו, סגנון הזה. והוא קורא לעצמו דתי. איך אתה דתי ואתה שופט נגד התורה? מרן כותב בשולחן ערוך, שמי שהולך לבית משפט של ערכאות של גויים, זה הבית המשפט שלנו היום, נקרא שמו מרים יד בתורת משה וישראל ואין לו חלק לעולם הבא. תקשיבו טוב, מי שהולך למשפט שם, לא שהזמינו אותך, הזמינו אותך, אין בך ברירה, אתה תובע מישהו שם, דע לך, אין לך חלק באלוקי ישראל, שולחן ערוך. זה לא איזה ספר אגדות, זה הלכה.
וזה פסוק בתורה. רש"י מביא את זה על המקום, רש"י מביא את הפסוק הזה שם. ששם כתוב, שופטים ושוטרים ניתן לך בכל שעריך, שעריך כתוב שם. חז"ל אומרים, אפילו ידעת בדין אחד שהם שופטים כישראל, שם, או, כי לא חצורנו צורם ואויבינו פללים. בזמן שאויבינו פללים, אז אוי ואבוי. כל אחד צריך לדעת. זה אסור, בתכלית האיסור. הוא הולך ושופט לך, איך נהיית שופט בסדום? תגיד, אתה גדלת בבית של אברהם אבינו. אז נשאר לו, אוקיי, משהו בביתו של אברהם אבינו, אבל הוא איבד את הערכים שלו. אברהם אבינו מוכן להקריב את הבן שלו. מצד אחד שזה מעשה הכי אכזרי לכאורה בעולם. שחוט את הבן? הנה, עוד פעם תשמעו את הדעות העקומות של אנשי סדום ועמורה. פעם הייתה איזה חברת כנסת, אני לא אזכיר את השם שלה. לא צריך להזכיר את שמה. והיא אותה חברת כנסת, פעם אמרה שאסור לתת לילדי ישראל ללמוד תנ"ך. באיזה טענה? בטענה שאיך הם ילמדו תורה, תנ"ך, בתוך התורה כתוב שאברהם אבינו שחט את בנו, העלה אותו לעולה, עשה אותו קורבן. אז זה ממש לא חינוכי. מחר מחרתיים הילדים יגדלו ויקריבו את הילדים שלהם. איזה טענה קשה מאוד. מתי בפעם האחרונה שמעתם בבני ברק מישהו יקריב את הבן שלו לעולה? בירושלים? איזה רב גדול, תגיד לי משוגעים, ותגידי לי את גברת, את אומרת שלא ילמדו חס ושלום תנ"ך, שלא ילמדו דברים רעים. מה רואים בטלוויזיה? שוחטים, עורפים ראשים. אני אומר לכם, יום אחד מישהו בא אליי, לא ידעתי מה הוא רוצה, אמר לי הרב סתכל, לא ידעתי מה הוא רוצה. הוא הראה לי איך הערבים מורידים למישהו את הראש עם סכין, והראש ביד שלו, אני אומר לכם, חודשיים הייתי בזעזוע. זה הטריף אותי. יש כאלה הורים, הם רואים את זה ככה דבר יום ביומו. מה אתה מתפלא אחר כך שאנשים רוצחים? רבותיי, כל התועבות יש בתוך הטלוויזיה, והבעיה שלה זה עם העולה של אברהם אבינו. והיא שכחה לרגע שאברהם בכלל לא הקריב את יצחק, זה רק ניסיון. אבולה. הקדוש ברוך הוא אומר שלא עלתה על ליבי. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אצל אברהם אבינו, זה שיא השיאים של עבודת השם. אני אסיים במה שאומר הגאון מווילנה. שואל הגאון מווילנה, הקדוש ברוך הוא אומר, המלאך אומר לאברהם אבינו אחרי העקדה, אתה ידעתי כי ירא אלוהים אתה. אתם יודעים, זו מילה מעליבה מאוד. אחד אומר לך, איזה רב בא אליך, אתה רב גדול, אני בא לרב עובדיה, עוד הרב, וואלה, היום קלטתי שתירי שמיים. אתה מקבל סתירה, מפיך את הגולגולת, תגיד, אתה מפגר, מה אתה מדבר לרב? קלטתי ש... בוא נה, זה... בא לרב בבא סאלי, כל הכבוד, עכשיו ראיתי שתירי שמיים. זה אברהם אבינו. בא המלאך אומר לו, וואה, אין עליך. עכשיו אני יודע שתראה שמיים. מה עד עכשיו לא ידעת? 10 ניסיונות הבן אדם עומד. אברהם הוא אביו, מה? אומר הגאון מווילנה, בזה אני מסיים. בואו תקשיבו איך עובדים את השם. אומר הגאון מווילנה, תדע לך אברהם, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני עשיתי לך 10 ניסיונות. כולם אמרו שאתה בן אדם מדהים. אבל זה שאתה מכניס אורחים, וזה שאתה מקיים את מצוות השם, זה לא בגלל שאתה באמת עובד את השם. זה בגלל שאתה פשוט אדם מאוד מאוד, נולדת רגוע ואוהב בני אדם. יש לך את זה בטבע, אתה אוהב להעניק ולתת, ואתה לא מסוגל לראות דם, ואתה מאוד מאוד איש טוב, ואתה דואג לכולם. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אני רוצה שתעלה את הבן שלך לעולה. זה הדבר הכי אכזרי בעולם. אין יותר אכזרי מזה. האדם ישחוט את הבן שלו? ואברהם עמד בניסיון. אתה ידעתי כי יראה אלוהים אתה. עכשיו כולם ידעו, ידעתי בעולם שאברהם אבינו לא בגלל שנולד עדין ורגוע הוא קיים את מצוות השם. גם כשאמרתי לך להשתמש במידה הכי אכזרית בעולם, אתה השתמשת בה לכבודי. אמנם בסוף לא נתתי לך לעשות את זה, אבל אתה ידעתי שיש ניגוד. או, זה הדבר הכי גדול, וזה מסביר לפי זה הגאון מווילנה שתי המצוות. שימו לב, שתי המצוות, אומר הגאון מווילנה, שתי המצוות שכתוב עליהם אריכות ימים, זה כבד את אביך ואת אמך למען ירחון ימיך, שזה המצווה הכי אוהבת, הכי מיוחדת. וואו, כבד את ההורים שלהם, גידלו אותו, הכרת הטוב, וואו, זה דבר גדול. ומצד שני, מה כתוב? המעשה שלכאורה הכי אכזרי בעולם. אתם יודעים מה כתוב שמה? כי יקרא כאן ציפור לפניך, בדרך על העץ או על הארץ, אפרוחים או ביצים, והאם רובצת על אפרוחים או לביצים, שלח תשלח אתם ואת הבנים תיקח לך. רבותיי, זה מעשה אכזרי. לכאורה, מה אתה לוקח לאמא את הילדים שלה? מה אתה עושה איתם? קח את הביצים, תעשה ביצה קשה. מה זה, ילדים שלה? לקחת לה את האפרוחים, מסכנה. הזוהר הקדוש אומר, היא הולכת זורקת את עצמה בים. היא מתאבדת. שירוע של ילדים שלה אינם. מה? הגמרא אומרת במסכת ברכות, האומר על כאן ציפור יגיעו רחמך, משתקין אותו. למה? לפי שעושה מידותיו של הקדוש ברוך הוא רחמים ואינם אלא גזרות על בריאותיו. שמעתם?
הקדוש ברוך הוא אומר, אתה תעשה מה שאני אומר. מתי שאני אומר לך לאחוז במידה הזאת, תאחז בה. במידה השנייה, שאני אומר לך להיות אכזרי, תדע לך, זה הרחמים הכי גדולים בעולם. אתה לא מבין כלום. והזוהר הקדוש אומר, מה זה הדבר הזה? מה זה העניין הזה שיש לו הרכן? אומר, ברגע שהיונה זורק את עצמה לים, והיא ככה, בגלל הילדים שלה, כך מתעוררת את השכינה בשמיים, ואז הקדוש ברוך הוא מהר לגאול את עם ישראל. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו מבינים שום דבר. אברהם אבינו סומך על הקדוש ברוך הוא. אני הולך אחריך, אברהם העברי, עיוור. לא רואה כלום. מה אתה אומר, אני עושה. לא מעניין אותי כלום. אתה אמרת, אני עושה. עושים שמע ישראל. איך עושים שמע ישראל? שמע ישראל! מה אתה עושה? בשביל אתה סוגר את העיניים? בפשט הפשוט, מרן כותב, בשביל שאדם יהיה מרוכז ולא יסתכל מסביב ויסיח דעתו, כי אתה צריך לכוון עכשיו את כל העניין של קבלת מלכות שמיים. אבל, קצת לפי העניין של הדרש, אומרים, שמע ישראל זה שיר האמונה שלנו. שיר האמונה שלנו זה לא התקווה. כן? שיר האמונה שלנו זה שמע ישראל. אם זה יהודים קפצו לתוך האש. שמע ישראל, בוא נשאר, אני סוגר את העיניים כשאני אומר שמע ישראל. אני לא מסתכל, לא ימין, לא מעניין אותי כלום. אני הולך אחריך כמו עיוור. מה אתה אומר? אני עושה. מתי תעקבו בכל ההיסטוריה ותגידו לי מי זה היה העם הכי נפלא בעולם, וזה מי זה העם הכי נפלא עד לרגע זה. אותו עם ישראל ששומר על תורה ומצוות והתורה הכי יפה בעולם. התורה הכי ערכית. התורה ששמרה על כבודם של כל בני האדם. יהודי כגוי, על כולם שמרה התורה. העם שלא חיפש אף פעם להילחם עם אף אחד. עם ששמר על כבודם של כולם, שדואג לעניים של הגויים כמו העניים של עם ישראל. עם שהתורה לא הרשתה אף פעם להציק סתם לבני אדם וגם לא לבעלי חיים. יש אנשים לא מבינים. איסור דאורייתא, צער בעלי חיים דאורייתא. צער בעלי חיים דאורייתא. אסור לאדם לקחת אבן, לזרוק על חתולים, זה דברים שמסורים מדאורייתא. מה אתה עושה? אתה עושה עבירה. כל המרחם על הבריות, מרחם עליו לשמיים. לכן כולנו יחד בעזרת השם נתחזק. בכל עמי עמנו, זכה לגאולה שלמה, במהרה בימינו, אמן ואמן.